אני בת 69 ואני מרגישה בת 49. שירה, להופיע על במה, זה עושה עוד משאיר אותי צעירה. אני בוגרת עם ניסיון של שנים, אבל אני צעירה בנפש. ברור שאני מולטי, כי אני רבת כישורים. אני גם זמרת, גם בשלנית, גם רקדנית, גם שחקנית לאחרונה. בתכלס, כל אישה היא מולטי. לתחזק בית וקריירה וילדים, זה מולטי. פיזית הגוף שלי כבר לא כמו שהייתי בת 20, אז כן, אז אני עושה יוגה ואני עושה עמידת ידיים, אבל כן, אחרי שאני יורדת מעמידת ידיים, אני מחזירה את הכתף למקום. אני מתייחסת לגוף שלי בכבוד, אני לא מהאנשים שמשעמם להם, פותחים את המקרר כמו ומסתכלים מה נאכל עכשיו. אני אוכלת כשהגוף צריך, יש לי את התזונה שלי הקבועה, הבריאה, שאני מקפידה לאכול בצורה מסודרת. טיפ לבני גילי, לא להתייחס לגיל פשוט, לחיות את החיים. טעים. אני כזאת שגונחת תמיד שאני אוכלת.